המקום הזה, זה היה בית כנסת, זה בית כנסת היסטורי מאוד, כבר קיים משנת 1907. אני רוצה להציג, כבוד החזן, and singer, singer קוראים לו, אנחנו עושים קבלת שבת מסורתית, איך אנחנו מתפללים? תפילה, לך דודי? קנטה. איי, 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 סנטר, זה בדיוק ככה בירושלים. כנסת רפורמי, והרבה אנשים בארץ רק אומרים רפורמי, יש להם ישר מגוון של דעות על מה זה אומר, כי לא באמת מכירים. זה אומר רוב יהודי אמריקה. הרוב הכמעט מוחלט של יהודי אמריקה.